היפות, DIY עשה זאת בעצמך, אימוג'י סניקרס, שופינג ליסט, פאצ'ים של אימוג'ים שונים, אני רכשתי באתר אצי, בד לבד בצבע לבן, מספריים קטנות, עיפרון, דבק ג'ל מהיר יבוש שמתאים לבדים, סרט דבק סקוטש דו צדדי, חוט לבן ומחט. בהתאם לגודל הפאצ' שלי, אני גוזרת פס מהצד הרך של הסקוטש ומדביקה בגב כל אחד מהפאצ'ים. לנעל שמאל עם האימוג'ים, אני גוזרת פס באותו הגודל מהצד המשונן של הסקוטש ומדביקה אותו בעזרת הדבק לנעל. שימי לב שאת מסירה את הנייר לפני שאת מורחת על הסקוטש את הדבק. ממקמת את פס הסקוטש במרכז הנעל ומהדקת היטב. לנעל ימין עם הכיתוב, אני מציגה את תמונת הנעל על גבי מסך מחשב, שמתי לכן קישור להורדת התמונה בתיבת המידע, ואני מתאימה את גודל התמונה לגודל הנעל שלי. לוקחת את בד הלבד והעיפרון ומעתיקה מהתמונה את הכיתוב I feel. בסיום אני גוזרת בעזרת המספריים את האותיות שהעתקתי ללבד, לוקחת מחט וחוט לבן ותופרת מסביב לקצוות של כל אות בתפר אוברלוק. זהו תפר בלולאות שמיועד לסגור את קצוות בד הלבד. בסוף עושה קשר וגוזרת את עודף החוט. ממקמת את האותיות במרכז נעל ימין, ואז מתחילה להדביק אות-אות בעזרת הדבק. וכן, לא תאמינו, סיימתי. סניקרס אימוג'י היסטריות לכל יום ולכל מצב רוח. רוצות עוד כאלו סרטונים? או מתכננות לעשות את הסניקרס? רשמו לי בתגובה מתחת לסרטון. ביי אהובות!